This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information, or to volunteer, please visit LibriVox.org. Recording by Omri Lernau, June 2007. מעמק החור, אסופת סיפורים מאת יוסף חיים ברנר. סיפור שני, בלילי קיץ. א. הילדה מתייפחת ומשמיעה קול בוכים, והיא אישה בעלת פנים זועפים, בלים ומרירים, ועיניים דואבות ודומעות שמתחתן גומות תכלת, עומדת למעצבה על יד ההריסה, מנענעת אותה, מנעימה זמירות בלחש, ומדברת רכות וקשות על לב ביתה, בת השנה, כתישן. הנה כאב לב, הילדה ישנה זה לא כבר, כראוי כי כל הלילה נדדה שנתה מעיניה בצוות לה מעט הבטן. והנה התפרץ הביתה פתאום הוא, המזיק ההולך בטל, לבקש את זנב דג המלוח בהדי לחמה, זולל וסובה. ואף כי אמנם אחרי סובעו מהלומות וכללות למדי, יצא החוצה במחולות ורננים, אך את התינוקת העיר בטענותיו וצעקותיו. לשון בלעם. אבי שבשמיים, מתפרץ כל תרעומת מקירות הלב הרגז, מדוע לא תשני נשמתי? מה לך חייתי? מה יחב לך? הבטן? הבטן? נו, ישני, ישני. אוי, הילדה חולה. ישני, עלובתי, לא אוסיף להקות. ריבון העולמים, מה לי לעשות? מה היא דורשת ממני? החלב אשר בשדי הצומקים? השומעת את? אסוני, צרתי, הוותי. ישני, ישני, אני מצווה עלייך. הקול הרפה נחבא רגע. מתעודדת האם, ישני חמדת נפשי. עומדת עז לבנה, ישני חיה לי, עליי לחלות את המלאכה, ביתי. ולחלות את המלאכה של העלמה סיגנצין, באמונה, דרוש כמו לחיות ממש. התופרת, החולקת לעבודה בסוד, העידה בה למען השם, שתשלים את הסמנה עד יום המחורת, אם חפצה פרנסה היא לימים הבאים. נחוץ לעבוד כל הלילה. כי הנה בשלושת הימים, ימי מחלתה, לא נעשתה המלאכה כלל. ובני הבית הן לא התענו בימים האלה, ויוכלו, וישתו, ויסיקו את התנור דבר יום ביומו. ומהיכן? התימצא להם משכורת אחרת, אם לא ממחתה? שכר הכרם כביכול אשר חכר ירוחם ברוך אישה בשנה הזאת עוד לא נראה לעת עתה, מלבד מעט הפירות שהוא מביא עמו תמיד בחזירתו לחדוות לב כל בני הבית. ולהבא, מי יודע? אשתקד לא הייתה פרנסה כלל, ובכל ימות החורף לא הכניס אף אגורה אחת. היא כופפת את ראשה, מסתכלת בילדתה, ובא לידי החלטה כי ישנה היא. אבן כבדה מתגוללת אט-אט מעל ליבה הנמק. בזהירות רבה היא שרה מעל ההריסה ויושבת על יד המכונה. היא כולה תפילה. יהי רצון שתישן הילדה ולא תפריעה מעבודתה. הילדה הרי זו צעקנית ורגזנית, כל חשבון לא תדע. יומם לא תניח לעשות מלאכה, ובלילה לנוח, היא ממררת את החיים. דיממת ליל המלאה תוגת עולמים, ואשר תמיד כאילו תצפה לאיזה דבר סתר, כיסתה את ראש החייתה וכל אשר מסביב לה. רחל, הבת הצעירה, ושני נערי התלמוד תורה, עודם ברחוב, בתוך כל המתהלכים והמטיילים לרוח ליל הקיץ הנעים. האלם הבחור העובד בבית החרושת, כבר ישנו, כי עליו לקום מחר בשעה החמישית,
וזה שעה לשובו. השכן הרווק, המורה, התגורר בחדר השני הקטן, הלך לדרכו, ולא יפריע את הדומיה בקריאתו. אך הנה היא דוחקת ברגלה על מדרכת המכונה, והאופנים מתגלגלים ומשמעים כל שריקה. נשימותיה תחופות. העבודה נראית לה היום קשה מבשאר הימים, ובליבה צללי הרהורים על דבר הנסיבה אשר בזה. אם השעה מאוחרת בלילה, או חולשתה אשר לא שרה עוד מעליה לגמרי. זה רק יומיים לקומה מארס דווי להתהלך בבית. מבלי מיסים פנתה לאחוריה. נדמה היה שבתנועה זו כמו תקרה להעיד במחלתה את העזובה הרבה אשר בכל פינה, בכל זווית, את הרפיון ואי הסדרים הניכרים, את הרצפה השחורה מבוץ, את האוויר הנרכב, את קורי העכביש המכסים את התקרה השכוחה, את החלונות הצרים והמגועלים, את הגדרות המוחלדות וכל הכלים המלאים זוהמה, לאות כי לא שותפו במים זה כמה. רגילה היא בחוליים ומחובים, מחלות קלות כאין כאב הראש, דקירות בחזה, ובצלעות יפקדו הלעיתים היותר קרובות, ורשמיהן לא יעזבוה אף רגע. כי בן האדם הלא איננו לא מלאך ולא שרף, וגם לא בהמת הארץ, לאכול קדחת, להיות תדיר באוויר מחניק ומלא דחקות ורפש, ולעבוד 16 שעות במעט לעת. אי אפשר שלא להיות חולה. ואולם כשהייסורים החביבים באים בימות החורף, אז, אם כי הקור, הדחק והמרירות שבימים האפלים והקצרים ובלילות השוממים והארוכים יתווספו עליהם, הנה, לעומת זה, ירוחם ברוך אז בבית, ויש למי להתעסק במחלתה, להביא לתרופא, לרוץ אל המלחש, להביא סמים. אגב, כשהוא כאן בפניו, מורגש איזה מין הנאה מיוחדה גם בגניחות. לא כן בקיץ, הוא איננו, רחל טרודה בצרתה היא, לשאת את מסע כל הבית, והיא מתמרמרת ומתרגזת, ואל אמה לא תשים לב. הילדים הניברים מייללים ומתנפלים על האם, השקועה בדאבה, במשיכות ובתביעות. התינוק מתמוגג בבכי, קורע לב. ובכל אלה, שגורה בפיה מעין הלצה, נעימים הם ימי המחלה, טובים מאוד, אך טובים מהם אלף פעמים הימים שאחר המחלה. כל החימה אשר בלבבה תחול אז על ראש הילדים, כל זעמה היום היא שופכת עליהם, בשארית כוחותיה תפלים מכותיהם, בייחוד היא הורגת את המזיק, את שאר הילדים היא מרחמת מעט. שמוליק הוא חלש, לישראל נוחקה חטוטרת קטנה, היותר קטנים גם הם חולנים, מבטם מלא בושת וחרדה, ועיניהם נטויות לארץ, פניהם מפיקים כסילות, וכאוב מארץ כולם. לא כן הוא, שנאה עזה וקנאית היא שונאתו, בשעת כעסה הוא חי, עליז, שובב. והיה יש אשר היא הולמת את הגזלנים והרוצחים, תבונה עליהם ארבע מיטות, בדממה עצורה. אבל יש גם אשר פיה מלא באותה שעה טענות טענות. איך היא אינם רואים כי כל האוכל לא תאכל היא לבדה? הוי, מה תאכל היא להושיר להם? האינם יודעים שאין מה לתת לסחור את בית בליעתם? למה להם איפה למוץ דמיה לאט לאט? יקחו ויוכלו את בשרה ואדמה, אבל עד גמירה, בפעם אחת. ומליצות תדבר לשונה, כשהיא מתעוררת לפעמים לתאר איך נגדע שורש חייה, איך נהייתה לחולה מסוכנה, לגל של עצמות. מעניינת, מאוד מעניינת, היא השתפחותה, בהכילה גם לייעץ את ילדיה העיקרים, להיטיב עמה, לקחתה ולאוכלה חיים. אבל כי גם את, אם יקרה, אותנו כולנו, כולנו עד אחד, וכברינו, עונה לעומתה רחל, כשפניה, פני כעלמיקים מחוסים בבהרות קיץ, רועדים ורועמים משנאה. למה פתחת פיך ותשכחי לסוגרו? קחי וכברינו והקיץ הקץ.
למה את הכל? מוכה האם בכובד ראש. לו רק אותך האחת, ורווח לי גם אז. נו, אותי, אותי, אומר הבת, חורקת שן, ומכה באגרוף הליבה. כברי, אבל העלמי הפעם. למה ילידיתינו? מי ביקש זאת ממך? ההנאה שאנו נהנים מן החיים? כדאי והגון מאוד לחיות. קצתי, קמתי בחיי. נו, חדלי להתענח ולבכות, חדלי. על איסוריה שלה היא גונחת, אם יקרה. אוי, לו הלכנו כולנו לאבדון, אבינו שבשמיים. רחל היא בעלת אופי זועף. היא צוררת את כל חברותיה בעשיית פפירוסות. צוררת את אחותה הבכירה, החייתה, המתגוררת ביקטרוניסלב, הכרח הגדול, ויודעת בוודאי מה הם החיים, לא כמוה, החיה בחשכת העיר הזאת. צוררת בייחוד את בתיאלי, הפריצה היפהפייה, ובפיה תמיד סיפורים ארוכים, גזמאות, עקיצות שנאה ופרטים מבהילים, כשהיא מדברת על דבר חייה של האחרונה. נכבדות נפלאים ידובר בה, והיא לא טובה אלא תשמע. עשירים נודעים לשם יבקרו בביתה לקנות את מלאכתה. קבליירים נהדרים, שפניהם פני נוצרים ודיבורם רוסית, באים לביתה. ומה מבלה היא את ימיה בנעימים? אמנם, אם לקנה, בה יש לקנה. בת מזל, הכל תלוי במזל, מתנחת האם, המאזינה בעניין הרב לכל העובדות והמעשים, וליבה לא ינוח. כן, הצלחה, הצלחה לא יהודית, והיא מתבוננת בפני ביתה המגושמים והמכוערים. מזל, כן, צנועת המזל היא, צנוע המזל הוא גם ירוחם ברוך. כי לכאורה הן טיפש איננו, עם הארץ איננו. אדרבה, איש שהיה בערים גדולות, באודסה ובוורדיצ'ב ובכרחי הים, וידע במילי באלמה, ובר אוריין קצת ומעורב בין הבריות, ושופט על כל דבר ועניין בעיון ובהסברה ובהכרת ערך דעתו, ועת לו בידו. ואף על פי כן לענייני פרנסה הוא אחרון שבאחרונים. סובב הוא בשווקים וברחובות כל היום, והשמורה בלילה. עוסק הוא בשדחנות, בגורלות, בסרסרות, בכל דבר הנכנס בגדר סחרנות. ואין מזל. בימות הקיץ הוא חוכר גנים, אבל אוי ואבוי, בלי לחטוא בשפתיים. גם למסע ומתן זה אין שום הצלחה. ובשנה הזאת אויה פסק גם השכר, שהיה מסתכר תמיד בימים שלפני חג הפסח, מהחזקת בית אפייה של מצות, בשותפות עם עוד אחת. ממונו של פלוני ושכלו הוא, כי הגביר רובמן הביא העיר המכונה לאפייה, ורבים מאלה שמכבר הימים הסתכרו בזיעת הפעם לצורכי הפסח מלישה, מגלגול וכו', לקחו השתה ממאות חיטים. ירוחם ברוך בכלל צריך להודות, הוא איש שאינו חושב עצמו לגבר לא יוצלח. אי הצלחתו לא תכניע את רוחו. ואולם העובדה הזאת מחצה את ליבו. הוא נדהם. מכונה, מכונה, זהו אסון, אסון גדול. בכלל, חקרתיה, כן היא, מכונה, אין תחבולה. ובכל אלה, למרות כל אלה, משונה הדבר, בלעדיו מרגישה היא, כי בלעדיו אינה אדם בכלל. גם בשעה שהיא מגלה את זכויותיה בתור אם ובעלת הבית, ומכה את הקטנים, או גוערת בגדולים, גם בשבטה לאכול, או בלכתה הקלויזה ביום השבת, אם ירוחם ברוך על ידה, הרי אז, רק אז, היא מרגשת אחדות, רק אז היא יודעת כי חייה שלמים, רק אז היא, היא. רגש אי הרצון שיש בו גם מעין חמלה ובוז קצת אליו, התעורר בה לפרקים בשעת דאבה. מטושטש שינהו, ובדברים או במעשים לא התגלם. תחת זאת, בליל התקדש השבת, בשעה שהוא יושב אל השולחן אחר אכילת הדגים, הוא מחכה לתבשיל הלוקשין, בגדו העליון אין עליו בהי שעתה. הירמולקה מזהירה על מצחו הרחב והנוצץ, ובהחליקו בגאון מיוחד את זקנו המגודל, האדמדם,
והעשוי כמין חטא. הוא מספר לה, אגב גררה, איזה דבר מעיתון עברי, שהוא משתדל מבעוד יום להשיג לכבוד שבת. או מנסה את הילדים חומש בעל פה, פרשת השבוע. או מלמד את יוסילי הקטן מילות עבריות, כגון קורקבן, גרגרת, חותם, ספסל וכדומה. ונרות החלב של שבת דולקים בהדר, ומפיצים אורה והוד, אזי היא נכנעת לגמרי, לחלוטין, לפני יקר תפארת גדולתו, ונוכחת שאשריה שזכתה לכך. והוא בעצמו אכן יודע ומכיר כל זאת ברור, בכל הליכותיו הוא הבעל. הוא אמנם מודה בליבו שהיא עובדת בלי חסך ומפרנסת אותו ואת בניו, אך את דעתו בכל זאת לא יבטל לעולם. אני דיברתי, תבינו כולכם? שגור דיבור קשה בפיו. בייחוד בייחוד התגלה אופיו זה בכל קשיותו, כשעמדה על הפרק השאלה אם תיסה מביתם ביתם הבחירה. כלא הייתה אז דעתה דעת אם מסכנה. לשב היה גם רוב בחייה, לשב היו כל הוכחותיה, שבעין ביתה זו אמה, תכרע בקרוב תחת נטל מסעה. לשב כל ראיותיה מפלונית ופלונית, שנשחטו שם בערים הגדולות, ואיבדו קלה את תהורתן וצניעות מידותיהן. לשב, הוא אטם אוזנו משמוע קטנה או גדולה, הוא היה באחת. אני דיברתי, תבינו כולכם, שוטים גמורים, היודעים אתם מהי עיר גדולה? הייתם מעולם ביליסבודגרד? שאלו את פי. ואיך קמו דבריה עתה? אין קץ לחצי המחשבות אשר יעלו תמיד בלולים ומטורפים את תשב אל המכונה ותהגה. 100 פעמים תהפוך במילה אחת ממכתביה של ביתה שנשארה בזיכרונה מן הקריאה, 100 פעמים יבוא אל ליבה דיבור בודד מן השמועות ודרישות השלום שהביאו לה אלה שבאו מהתם לאחה. וההרהורים המרוסקים האלה ציפורני חתו להם, והם קוראים בשר הלב ומעלים דם בעיניים הטרוטות. ואולם בנשף הזה אך החל החלה להרהר, וכל הילדה השתפך באוזניה כרעל. אוי ממזרת! ותקם ותיגה של ההריסה. ישני, ישני! אבל הילדה לא חדלה מבחות. לראשונה ניסתה האם לתאר באוזני ביתה את עונייה וצערה, ותתחנן, הרגעי. אחר כך החלה לדבר קשות, ותעד בזעף, לישון בחיתון, ועם עין יורה לה לקטנה. לאחרונה בירותה כי בכל אופן אין שומע לקולה, חרה לה עד מוות, ותתמלא מרירות מצוקה, ותקה אחת ושתיים. אך כל אלה ללא הועיל. ההריסה נדחפה בחימה שפוחה, חרק, חרק, חרק. ישני, אני אומרת לך, מרשעת, ולא, אעשה בך קלה, תל עולם, ישני, הנשמע כדבר הזה? הנה מצוקות נפש. דומה שהיא עוצמת את עיניה, הכל יחלש, בידו יתברך בוודאי יש לעשות חסד. היא צועדת לשוב למלאכתה, לשם. הקטנה נאורה. לשברון ליבה אין קצה, לה מחובר וברור שהמרשעת מונעת מרגיעה מנפשה בזדון, בכוונה מיוחדה להרעימה. היא מולקת את בשר הילדה בכל כוח, הצעקה בוקעת וחודרת. נו, לא אוסיף, לא אוסיף, אוי, ריבונו של עולם, ישני נשמתי, ישני, ישני, המללתי, ביתי הפצועה והעלובה, ישני. היא מתחילה להתחנן ולפהק ברפיון. אוי, כוחי אין איתי, נו, מה תחפצי ממני, מה אעשה לך ביתי, ואת חייבה בכל זאת, על חורבנה של ירושלים, על הכותל הקדוש, אבל הלעולם לי לעמוד פה? מה תצעקי, מטורפת, הלא תביני כי אין לי פנאי, כי עליי לחלות המלאכה? אלא הצפצוף הפולח כליות לא ייפסק
אף רגע. בכל איבריה וגידיה משתפכת עייפות עצומה, רגליה תכרנה, בחזיה קרירות קרירות, ליבה נהפך לבשר מת. לרגע איננה מרגשת בצעקה, קרום פרוס על הכל. היא יושבת לעבוד. יהי מה יהיה. ידיה ורגליה זריזות ומתנודדות, אך בלי כל רוח חיים מצידה. עיניה המלאות נדודי שינה, תחשכנה, תחשכנה. ראשה הכפוף נוטה לצדדים, מבלי שתסתכל בשום דבר. עוברים רגעים, המכונה שועקת ומעוררתה. השריקה הנתאבת מוסכת בכל יצורי גבעה, רגשי איבה מהולים בשיכרון. אז היא מתחילה להרגיש שחמתה לא שכחה. איזה כוח מגנטי מושכה אל ההריסה ומלמדה לעשות איזה דבר. בקרבה נוזל שם המוות, בראשה דקירות מחט. גרון הילדה החולה כבר ניחר, והאם לא תתנודד ממקומה, נפשה עבדה לה, חושיה כהו, מבט עיני השונה, אש זרה תתנוסס בו, מעוקלת במסתמת נקם. רק עוד הרגשה אחת נשארה לה. אלמלא היה המזיק ברגע זה לנגד עיניה, כדג הייתה קורעתו. ופתאום, קהה אור המנורה העומדת על החלון, אבטומטית היא מעלה את הפתילה, הזכוכית מתפוצצת ומתבקעת, לשון אש קטנה רועדת ומחוללת וגוססת, והמרשעת עודנה צועקת. הותרה הרצועה, היא מתנפלת על הבריאה הצנומה שבהריסה, כי לביאה טורפת. ב' ממחרת, ליל סיוון נפלא בכל קסמיו הרבים, אחד מאותם הלילות הנותנים גאות בלב המשוררים, כי רק נשמתם היא מעולם האצילות, וכי רק הם יודעים לחוש יופי ולהתענג. משפחת הגביר מרקוס סיגנצין לא יצאה עוד לנעות דשא. בביתם משתי הילולים ליום הולדת הבן הבחור, תלמיד האוניברסיטה הפטרבורגית, שבא להינפש מעבודתו בירחי החופש. על המעקה אשר לבית החומה המפואר, יצאו לשאוף רוח בני הגביר היחידים והיפים להלל, גיבור החגיגה ואחותו, כי עייפה נפשם במחולות. הוא אלם בעל קומה זקופה ורמה, עיניים יפות וגאות, וסנטר מגולח ועגול, צועד מלא רגשות של חשיבות ומנוחת עונג, והיא שושנה שאך החלה להתפתח, משתוקקת לצהול ולבכות גם יחד. אמנם רבות רבות הגידו עיניו ובת צחוקו שלו, של ולדימיר סולומונוביץ' בנשף הזה, מה יודע ולהביט? אמנם אין כל ספק, הוא מעונה האומלל, בלי גבול, בלי גבול. ובאמונה, מה נחמדים כל האורחים, מה נבונים ומה נעימים? גם וולודיה, ולדימיר בוריסוביץ' היה הגון, לולא אלמלא היא פני העלמה לבית הגוונים. וכרגע זכרה את הסונה, והתכווץ ליבה. התופרת, נבלה, היא הבטיחה להכין, היא הרהיבה בנפשה עוז, היא... אמנם, החליט הסטודנט אחרי אשר הביע לפניו אחותו את רגשותיה, לדאבון הלב, חסר עדנה רגש המוסר להמון. נניח לזה, ליזה. הביטינה, מה נהדר הליל? היא נשאה מרום את עיניה הפקוחות והכחולות, ותסתכל בשמי התחלת הטהורים והעמוקים, הזרועים ריבו רבבות כוכבי ספיר, והמריקים ימי עדן על פני כל הארץ, ותתבונן לנוגע חצי הירח, הטבוע בחברת כסף, ותשאף בכל מלוא חזה הצעיר והרענן את הרוח הקל והחם המפזז בנעימות. וכרגע הצילה את קולה הרך והעדין. פניה הזקים והרקים מלאו היגיון עמוק. על שפתותיה השושנים ריחף צחוק עדנים.
כן, מזג האוויר משפיע עליה תמיד במידה מרובה. בליל מלא שירה כזה לא תוכל להיעצב, לא תוכל להרגיש כל רעה וכל חסר. חן חן בעד היצעה הטובה. הוא ישן. לולי הפריאו שעון המחולות אשר בחדרים העליזים מחשוב מעט, כי אתה, מי יודע, אולי היו חולפים במוחו איזה הרהורים? אולי היה עולה בליבו אפילו זיכרון אותו רע שאיבד את עצמו לדעת בעצם ליל כזה. ואולם הוא לא יכול להגות, ורק צחק. וגם מפי אחותו התפרץ פתאום צחוק הנאה חזק, בעבור כברק מזיכרונה אחת התנועות המגוחכות של האלמה פני, אשר העיד על הכל, אשר כל כך עלולה הייתה להעיד לכל, על חוסר טעמה של הנבערה הלזו. וכ-15 רגעים רצופים השיחה ליזה היפה את דעתה מהסמלה החדשה, שלא הוכנה ליום הכסה, ועד אשר נראה הביתה להפלי לב רואים באומנות יפה וברוח האדם העולה למעלה, שנתה בדחיפות, כי נעים נעים מאוד, כי נעים הטבע, כי גם תמול גם היום, מה יפים ומה נחמדים הלילות. ג. וכעבור זמן מועט, כששקטה השיחה המעונגה, היה איזה שעון באותו הרחוב. על יד אחד שערי החצרות עמדה אישה פרומת סמלה, ותייבב על אשר פתאום נטלו ממנה נשמתה, חייתה ונחמתה. אישון עיניי, למה עזבתיני? המתה בחשי האישה לבושת הקרעים. קחיני עמך שאולה. מה הם חיי? למה הם? ביתי, ביתי, עמך המרשעת. לא יכופר לי האבון, אין לי כפרה. רק יום אחד ערכה מחלתה. יום תמים סבלה עינויים כאלה, ייסורים כאלה. הריבונו של עולם, על מה ולמה? תינוקת בת שנה. מה חטאה ומה פשעה? על מה תייסר ככה, אבונותיי? וביד אחד משמשי החברה קדישה, אשר עבר בשעת מעשה על פני האישה המייללת, היה סל של קש, ובו גופת תינוקת מיתה. סוף הסיפור בלילי קיץ מאת חיים יוסף ברנר. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, ירושלים.